שישה שופטים, כל שופט יש לו דעה אחרת, אנשים מאוד דומיננטיים, השופטים שלנו. מספר 21, צביל ביטון. מחיאות כפיים לצביל ביטון, נלחם מספר 21. מספר 27, אורטל ישר. מקום רביעי 21, מקום שלישי 27, מקום שני, מתחרה מספר 12, קריסטיאנה איזיולו. ראשון, מתחרה מספר 33, אמיליה קיסר. רגע. מקום שלישי מתחרה מספר 12, מקום רביעי מתחרה מספר 27, מקום חמישי מתחרה מספר 21. ראשון, 66 מקום שני. מכיוון שהיה לנו עיכוב של המתחרה